טוב, זה קורה בישראל של סוף שנות ה-50, אבל נחשף רק עכשיו. מעקב משטרתי אחרי העולים, בני עדות המזרח בכלל וצפון אפריקה בפרט, אנחנו מדברים על איזשהו מסמכים שנחשפים בניסיון להקים איזושהי מסמכים כאלה שנחשפים במסגרת הכנת הסדרה סלח פה זה ארץ ישראל. הסדרה הזו תוקרן החל מהשבוע הבא ברשת 13. הנה קדימון קצר מהסדרה. הנה. קלטנו 200,000 יהודים מצפון אפריקה. הם היו בידינו כחומר ביד היוצר. אין להם מושג מה שעשו איתם. אתה בנית מדינה מלא כלום, עם אנשים שהם לא כלום? בא לי לצרוח. אני המום. אני חשבתי שזה סוף העולם. סוף שלנו זה פה? איפה אנחנו? פה אנחנו יורדים. אמר דוד בן גוריון, זה נכון. יש אפליה. זאת אפליה מוכרחת. אמנו הרעים. יש אנשים שיש להם את הזכות לבחור את גורלם. יש אנשים שלא. זה ממש מהלך הונאה מאוד מאורגן. אני חייב להגיד שמאוד קשה לי עם הדברים שאתה עומד כאן. קשה לך. נגמור בזה? פרופסור ירון צור, שלום, לילה טוב לך. שלום. מומחה לתולדות יהודי ארצות האסלאם. בוא נחזור לסוף שנות ה-50, אנחנו מדברים בעצם על אירועי ואדי סאליב, כאירוע מאוד, מאוד מכונן, ועכשיו אנחנו למדים מהמסמכים האלה שנחשפים מתוך ארכיון המדינה במסגרת הסדרה הזאת, שבעקבות הסרט כמובן של דוד דרי, על כך שהוקמה יחידה מיוחדת במשטרה, שתפקידה לאסוף מודיעין, על שכונות העולים, על מה קורה שם בתוך שכונות העולים? זה חומר חדש בשבילי, אני לא מכיר אותו. כשאני עבדתי על הספר הגדול שלי על יהודי מרוקו, זה עדיין לא היה לא הייתה גישה לחומרים האלה. אבל פעם שנתתי הרצאה על מאורעות ואדי סאליב, ניגשה אליי איזושהי בחורה בסוף ההרצאה, ואמרה לי, אתה יודע, אני מספרת לך משהו שלא סיפרתי לאף בן אדם. אחרי המאורעות, אבא שלי עבד בשבק או משהו כזה, ואחרי המאורעות שלחו אותנו לוואדי סאליב, ואנחנו היינו שם, והיה לאבא שלי תפקיד במשהו שקשור למעקב אחרי המארגנים של ההפגנות ודברים כאלה. כלומר, גויסו בעצם סוכנים, עולים, כן? עולים חדשים מתוך השכונות שסיפרו למשטרה או לממשלה באותו זמן, מה קורה שם בתוך קבוצות העולים? כן, זה הסיפור. היה פחד של המשטר, של משטר מפאי. מפני, זה בסך הכל היה מאורע טראומטי, והיה חשש גדול מהתוצאות שלו. בסופו של דבר היו בחירות קרוב למאורעות, והתוצאות מפאי היו יותר טובות מאשר בכל בחירות אחרות, אבל זה לא הרגיע את המפלגה. אבל כששומעים על המידע הזה, זה בעצם די מתיישר עם מה שחשבו שרי הממשלה של אותו זמן, על העולים מצפון אפריקה ועל העולים מארצות האסלאם בכלל, נכון? נוכל לראות תכף כמה ציטוטים של אמירות מאוד מאוד קשות. כשאתה מדבר על מה חשבו שרי הממשלה מתייחס אליהם באופן כולל, בשבילי כהיסטוריון זה לא כל כך, לא כל כך כולל. היו כל מיני שרים עם כל מיני דעות, והיו כאלה שהיו מאוד קיצוניים בחשש שלהם מפני יהודי, בכלל יהודי ארצות האסלאם. והיו כאלה שהיו פחות, פחות חשדנים ופחות אנטי העלייה הזאת. אבל היו בסך הכל באמת ברגשות קשים אתה בכל זאת בורר את המילים, גם במרחק השנים, אבל יש שם כמה התבטאויות שהן, מה זה, זה בבחינת התייחסות לאנשים כאל סוג ב' שלא לומר מעבר לזה. כן, זה נכון. זה נכון, יש התייחסויות קשות, אבל תראה, גולדה מאיר באחד מהישיבות אמרה, אני מצטערת שיש פרוטוקול. כי בעוד כמה שנים יהיו היסטוריונים שיקראו אותנו ויגידו מה הם עשו. ואני מתביישת. אבל היא דיברה מתוך הרגשת כוח, היא הייתה דווקא אחד מאלה שצידדו בעלייה. הרי הבעיה העיקרית הייתה הסלקציה.
לא, לא המעקב אחרי... סלקציה בעלייה, כלומר לברור איזה עולים מביאים לכאן ואיזה לא. כשאתה קורא את התיאורים של הדברים האלה, אתה באמת מתמלא חלחלה. ואגב, היו ישראלים שליחים במרוקו שסירבו לשתף פעולה עם מדיניות הסלקציה. אחד, אני זוכר מסמכים של קבוצת, קראו להם צוותות מיון, שהיו יוצאים לכפרים וממיינים את מי יכול לעלות ומי לא יכול לעלות. מדהים. וצוות מסוים כותב, זהו עד כאן, אנחנו לא עושים את זה. לא רק זה, גם מנהל משרד העלייה בקזבלנקה, גם הוא סרב לשתף פעולה. זאת אומרת, אז זה לא היה איזשהו משהו שכל הרוע הכללי שהקיף את כל המנגנון, אלא זה היה משהו שהיו כאלה שהיו יותר בעד, היו כאלה שהתנגדו לעניין הזה. כן. סלח פה זה ארץ ישראל, כאמור, הסדרה של דוד דרעי, החל מהשבוע הבא ברשת 13. אני מודה לך מאוד שבאת אלינו הלילה, פרופסור ירון צור. תודה רבה לך. תודה רבה.